Y bueno, me echo a mi maletaima la botnaim. קרוב יותר לקו 16 מטרים בתוך הרחבה ומחכה לכדור פה. עכשיו היא רואה מתחיל את הריקוד שלו עם אריה גבוה מעל כולם וארגנטינה מאבדת את הכדור הזה. ארגנטינה צריכה עכשיו לחזור להיות עוד פעם רגועה, להחזיק בכדור, לשמור על הכדור, לחפש להפקיע שער שני. להזכיר לך, נגד איסטנד גם ארגנטינה עלתה ליתרון של 1-0 משער של אגוארו, והכל היה נראה כאילו הנה ארגנטינה עכשיו תעשה מזה משחק קל ותנצח, ספגה שער שוויון, נעלמה שוב. זה מה שחשוב לארגנטינה עכשיו, לא לחשוב שהשער הזה גמר את המשחק. המצב כרגע, קרואטיה 7 נקודות, ארגנטינה 4, ניגריה 3, איסלנד 2. זה המצב כל עוד 0-0 במשחק בין קרואטיה לאיסלנד ו-1-0 כאן לארגנטינה. ניגריה סוחטת את כדור הקרן הזה. ארגנטינה ניצחה. ינאצ'ו עם כדור הקרן. ארגנטינה עם דימריה. הוא מעיף מבט לצד ימין, רואה שיש רק שחקן אחד מתפרצת, ומה לעשות, הוא מקבל מתנה מאתבו שחוסם אותו בעבירה. מלכתחילה לא היה פה כך סיכוי גדול להתקפה הזאת של ארגנטינה. היה צריך למסור להיגואין, היגואין הצטרף, יצא איתו להתקפה המתפרצת, אבל הוא הלך בכוח לבד. אתבו עשה גם עבירה שיכולה להיות שווה צהוב, ואחרי זה גם להעיף את הכדור ככה עם היד והצדדים מול השופט, זה בטח שצהוב. אבל אתבו זה אותו שחקן שכבש את השער העצמי בהפסד לקרואטיה. אוטומנדי. אני אגיד לך, מי זה?